תראה את הים, תראה מה זה. תראה מה זה. איזה יופי. רגע, רק אני אומר שנייה. הלו? אורלי, אני באמצע צילומים. יניב אצלי, ואנחנו עושים פה סרטים, משהו, ואני לובשת את הסקיני. כן, נורא יפה. ונוח לי, משהו נוח. משהו נורא. אני תכף אראה ליניב את הסקיני. כי אנחנו אנטי זקנה פה. עושים סרט אנטי זקנתי. שלום. היי. מה אתם עושות פה? אנחנו... איך אני אגיד לך? אנחנו נרגעות. ממורות השבוע. אני קמה בערך ב7. גם לפני זה קצת, אבל מושכת ככה עד 7 ומשהו. ואיך שאני קמה אני שותה כוס קפה. בשביל להתעורר. בלי הקפה אין עם מי לדבר. אחרי הקפה אני לובשת בגד ים. לא מסתרקת לו שום דבר. שמה קסקט, טרנינג, מגבת. וכובע ים כזה. ואני הולכת לים. בגורדו. אני נכנסת גם בקרים. אני כל השנה הולכת. אחרי שאני שוחה ואני בתוך המים, פתאום אני במלאת אנרגיה והכל נראה לי נחמד ונהדר. אני הייתי ממליצה את זה במקום פרוזק. אני הולכת כל יום לים עם האוזניות ואני שומעת מוזיקה. רק אני נורא מתעצבנת מהפרסומות. שגע אותי. היום חזרתי מהים, שזה 7-8 דקות, ורק היו פרסומות. אם לא היה לך את הים כל יום, אז... אברבנל. אברבנל. כן. אתה יודע, אני גם, אפרופו ים ומים, הייתי מלכת המים הראשונה של ישראל. אם תחשוב על ישראל ב-51, זה לא כמו ישראל 2010. אז תראה, רצו לעשות איזה שהם, כאילו, קנה מידה, מי נראית יותר טוב בבגד ים. רגע, זו תחרות שהמשיכה עד מתי בעצם? המשיכה כמה שנים, ואחר כך נשארה רק מלכת היופי, ההתחרות של מלכת היופי. ואחרי זה אני באה לפה, כמובן, שותה עוד קפה, עושה מקלחת, ומתלבשת וזה, והולכת ופותחת את החנות. איזה חנות? יש לי חנות נעליים, נעלי חביב. שלך? שהיא כבר 53 שנה, שלי ושל בעלי. זאת אומרת, הוא עכשיו איננו. הרבה שנים. טוב, גמרנו את זה. אנחנו התחתנו בשנת 56, ובדיוק התחיל להיבנות פה הפסאז' הזה. אמרנו, אולי נקנה חנות. בעלי היה, בזמן הנאצים, בלילות היה אסור להם לצאת, אז הוא למד סנדלרות, והוא למד לעשות מזוודות מהשכנים. בקיצור, אמרנו, למה שלא נפתח חנות נעליים? ולהפתעתנו המרובה, התחילו לבוא בצורה רצינית. אתה יודע כמה שבאות ואומרות, אני התחתנתי עם הנעליים שלכם. אז יש נוסטלגיה פה, יש. אני חיה בפעילות. אני ממש, כשאין פעילות אז
אני מיד נכנס לדיכאון. אמרתי לך שזה לא איזה ביג דיל, הסדר יום שלי. בת כמה את? שאלת אותי ואמרתי לך כבר. לא זוכר, המצלמה לא זוכרת. מה, זה מוקלט לך, לא? אני בת 76. חבר טוב שלנו. מתי עשו לך את אלוש, הספר הזה? ביום הולדת ה-80 מה 80? סליחה. ביום הולדת... יש אוכל טוב, אבל לא אני בישלתי אותו. זה שישאר בינינו. שאני גם באה לפעמים לחנות, אז אנחנו עושות המון דברים, ואני עוזרת לה. והיא סבתא ממש טובה, וממש כיף לי איתה. אני סבתא גרועה ביותר. לדאבוני הרב. אורי, איך הפוקר אומר? תביא את החבילה שנייה, גיא. הולדם פוקר. כל הנכדים, אתה מבין? גם הסבתא קצת גמבלרית. אי אפשר להפריע בטקסס. אוי אדי, מה אתה אומר על אמא? אין כמוהן. תבין, אומרים את זה מתוך נימוס גם. אני לא מדברת על הילדים שלי, הם מתכוונים כל מיני. אבל הוא שואל חברים, הם מכירים, מה יגידו? עם הגילה, היא גואלית. כן, את חושבת שהם חושבים ככה ולא אומרים? אולי. What can you say about Shelly? Hi! They have been so nice. It's like a family with these Because people. she's nice. So nice. She's special. They're wonderful. She's so special. זהו. אחרי כל כך הרבה שנים את כבר יודעת איזה מפתח פותח מה? אתה יודע, דיברתי עם אנשים שהיו להם עסקים ויצאו לפנסיה, סגרו את העסק, אמרו, סוף סוף בלי מפתח. אבל אני עוד לא רוצה לוותר על המפתח. איך אני אסביר לך? אני עובד 53 שנה. אתה יודע מה זה בשבילי מפחיד לחשוב, לקום בבוקר, שאין לי לאן ללכת. מה זה? עושים עליי סרט. שווה לעשות עליה סרט. תכיר. שווה לעשות זה עליה סרט. החברים שלי. רגע, חכה שאני אתאפר, אלוהים אדירים. גם אני. איך אתה עושה דבר כזה? לא התאפרתי. קריר היום, לא? זה קריר. זה לא קריר? הצחקת אותי. תראה מה מחכה לי. נו, אני שואלת אותך. מה אני עשיתי טוב בעולם הזה שמגיע לי דבר כזה? זה כל יום אני שואלת. אולי אנשים מבוגרים יראו את הסרט הזה ויחשבו קצת יותר באופטימיות. יש לי איזה תנאי אחד, שהם יהיו בריאים. וקודם כל, הם צריכים לעשות משהו לנשמה שלהם. זה הכי חשוב. ולכן אני אומרת לכל האנשים האלה, בגילי, היותר צעירים קצת והיותר מבוגרים קצת, לא להיכנע. לא להיכנע בשום אופן. אם אלוהים נתן לך בריאות, קום כל יום ותעשה משהו עם עצמך. ושום סלע לא יזיז אותי מפה, ושום ענק נורא לא יוכל. אני רוצה רק פה, אני רוצה רק פה, ושום טייפון לא יעזור, ושום סופה לא קר לי. תראה, שחור על גבי לבן, אני זקנה. התעודת זהות שלי מראה שאני זקנה. מצד שני, רוצה להגיד לך, אנשים לא מרגישים זקנים בפנים. כמה שהם יהיו זקנים, הם בפנים עוד ילדים, הם נשארים צעירים. אבל אתה מוכרח להיות ריאליסט, ואתה יודע שאתה עכשיו על החתיכה האחרונה שלך. את שם? כן, כן.
אני לא יודעת איזה אורך היא תהיה בדיוק, אבל אני שם. כשאני קמה, אני אומרת תודה לאלוהים. שאני קמה ואני עומדת ואני מסתכלת על השמיים הכחולים ועל השמש הנהדרת. ואני יכולה ללכת ולעבוד ולשחות ולעשות דברים כאלה. אבל זה הכל על תנאי. ואני יודעת את זה. אני יודעת שזה כך. אז לכן אני חיה יום ביומו. וזהו. מול קיר ספה ארון, אני רוצה רק פה, כל כך נעים לי פה, שכבר ממש אפשר להשתגע עוד לישון.